כך התביישתי, כי אמרתי לעצמי, אף אחד פה במוזיאון לא יודע שאני יהודיה, שאני דתיה. אף אחד לא יודע שזה העם שלי, שאני קשורה למוזיאון הזה. עדן גולדמן היקרה, מה שלומך? ברוך השם, ברוכה, נמצאת מורן. ברוך הבא, איזה כיף לפגוש אותך. האמת שאותך ראיתי באירועי צמה. סיכרתי ככה, שאלתי כמה אנשים, ואז הגעתי אלייך ואמרתי, וואו, יש פה אישיות מיוחדת. שאלתי את אולי שאלה אחת, שתיים, וישר קלטתך בזווית עין. ובזכות. זכותית, אחרי ככה שקראתי את התחקיר עלייך, אמרתי, וואו, באמת יש פה אישיות מיוחדת. אמן. מאוד. אז קודם כל, ממש לכבוד רב הוא לי לפגוש אותך. תודה, זכות בשבילי להיות פה, באמת, תודה. באמת, קראתי לך שברוך השם את מחנכת בכיתה ט', ואת רואה בזה ממש עבודה חינוכית, כל מה שאת עושה, את מופיעה בפני נשים, ומתעסקת עם כל החיבורים בין כל מיני אנשים במגזרים שונים. ובעיקר, אחד הנקודות שככה הכי התחברתי אליה, זה בעצם את הדתייה, נולד הדתייה, אבל מגוללת בתוכך סיפור תשובה. וזה משהו שמאוד הפעים אותי, המקום הזה של לעורר את החיבור לקדוש ברוך הוא ולרענן את הקשר עם הקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע. מה זה לרענן את הקשר עם הקדוש ברוך הוא? איך את עושה את זה? אוקיי, אז קודם כל, באמת יש שיחה, הרצאה שאני מעבירה אותה בכל רחבי הארץ, בעיקר באולפנות, גם מדרשות, הרבה נשים, שאני קוראת לה איך הפכתי לדוסית ונשארתי בחיים, סיפור התשובה של דתייה מבית. וחשוב לי מאוד לשאת את הבשורה הזאת, שגם דתייה מבית היא יכולה לחזור בתשובה. מה הכוונה? בדור שלנו, ברוך השם, מאוד מאוד מעלים על נס את הבעלי תשובה, ובצדק. הם עברו מסע, הם בחלו בחיי החומר, עשו מהפך מטורף בחיים שלהם. אממה, הרבה נשים שהן דתיות מבית מרגישות קצת שקיפות. כלומר, מה, בגלל שאני נולדתי מבית דתי, אז עבודת השם שלי היא לא נחשבת, אז לי אין מסע, אז אני סתם, יש לי מיני חיים אפרוריים ושגרתיים ומשעממים כאלה. אולי גם אני צריכה לעשות איזה סיבוב להודו ולטיילנד ולעשות איזה בנג'י, כדי שיהיה לי אחרי זה ככה משהו פיקנטי לספר. ובמהלך השנים של העבודה החינוכית שלי וגם ההופעות, אז לאט לאט התחדדה בי ההבנה שבעצם לכל יהודי ולכל יהודיה יש להם איזשהו מסע, איזשהו סיפור מסע, ואפילו מסע תשובה. אז אני אכן נולדתי בבית דתי, גדלתי ברעננה, עיר הקוטג', הכל קוטג'ים, ועיר שיש בה גם המון המון עלייה, ברוך השם. קודם כל, אמא שלי עלתה לארץ מארצות הברית, היא חזרה בתשובה לבד בגיל 12, עברה תהליך מדהים, התחילה לשמור שבת וקשרות, בצורה באמת מעוררת השתאות, עלתה לארץ בגיל מאוד מאוד צעיר, ככה 19-20, ופגשה כאן את אבא שלי, שעלה ארצה גם בגיל אפילו יותר צעיר, מאיראן, ובעצם חיינו בסביבה שהיא הייתה מאוד מאוד מושפעת מתרבויות זרות, וכמובן מאוד מאוד הושפעתי מזה, ולאט לאט עם השנים אני מתחילה להרגיש מצוקה, אני מתחילה להרגיש ממש ריק, כי אמנם הכותרת היא אנחנו דתיים, ובבית גם היה המון המון חמימות, היינו שרים בשבת את כל השירי שבת בברכון, ועוצרים הכל ביום שישי ויושבים לראות תוכנית על פרשת שבוע, ואבא שלי כל שבוע מסיים ספר תהילים, ועם הזמן עולה איזושהי סתירה בין הקריאה של הנשמה לבין האווירה החברתית שאנחנו חיים בה, כלומר, מה זה אומר שאני דתייה? אז יש לי את הכותרת שאני דתייה, אבל מה זה אומר בפועל? היה איזשהו מאורע שפתאום שאלת עצמך את השאלות האלה, או שזה פתאום במהלך גיל העשרה התחלת לשאול את השאלות האלה, בלי שום קשר למה שקרה במציאות בשטח? אז זאת שאלה ממש מצוינת. היו כל מיני נקודות לאורך הדרך. למשל, כשטסתי לארצות הברית, בין גיל 13 ל-14 לסבא וסבתא, לצד אימא, חיו בפילדלפיה, והם עשו לי ממש חופשה מהאגדות. עם זאת, היו כל מיני נקודות בדרך שממש העירו לי מבחוץ את הסתירה הרוחנית הזאת שיש לי בחיים. מה הכוונה? פעם אחת, למשל, היינו בסבא וסבתא אמרו, "We're going to the Holocaust Museum." אז מיוזיאום, כמו כל ישראלי, ידעתי זה מוזיאון, אבל הולוקאסט, לא הייתי סגורה על מה זה. חשבתי שזה תעופה. וכשהגענו, אני קולטת הולוקאסט זה בעצם שואה. ואז ממש פתאום כזה ירדה עליי אבן, כי הייתי כל כך מחוברת לנושא של השואה. ובכלל, כל יהודי, ובטח ישראלי, כשהוא מסתובב בחול, בתת מודע שלו, הוא מחפש דברים שיקשרו אותו לזהות היהודית שלו. וואי, הנה מזוזה, בוא נקלוט, יש שם פלאפל, הנה מגן דוד. אני גם מדבר בעברית. כן, גם שמעת, הוא מדבר עברית. ככה, מחפש כל מיני דברים שמזכירים את הזהות. פתאום אני מגיעה למוזיאון השואה. שמה יותר מזה מסמל את הזהות היהודית.
והייתי לבושה סתם, מכנסיים, חולצה קצרה, וכל כך התביישתי. כי אמרתי לעצמי, אף אחד פה במוזיאון לא יודע שאני יהודיה, שאני דתיה. אף אחד לא יודע שזה העם שלי, שאני קשורה למוזיאון הזה. וזה ההיסטוריה שלי, וזה אבות אבותיי. וזאת הייתה עוד ככה איזושהי קריאת התעוררות אלוקית של, רגע, מי את? ומה את משדרת בחוץ? ועם זאת, אני חוזרת לארץ, ואני מתחילה ככה לעשות חשבון נפש. אומרים שכשאתה מצביע על מישהו באשמה, שלוש אצבעות הן מופנות אליך בחזרה. וזה ממש מה שהתחיל לקרות לי באזור, בכיתה ט'. זה מעניין, כי את מדברת על גילאים מאוד מאוד נמוכים. כלומר, בדרך כלל, מתי שאנחנו מתעוררים בשאלות, זה ככה, דעת, לקראת גיל ה-17, 18, משהו כזה, דעת, אנחנו חיים עם החיים. ואת בגילאים מאוד מאוד צעירים, כי ב-12, 13, 14, זה ממש ילדה קטנה, שממש התחלת לשאול את השאלות המהותיות האלה על החיים. נכון. והגעת לארץ וקרה איזשהו שינוי מסוים, או שזה נשאר עדיין ככה במחשבה? אז זהו, אז אני אומרת ששלושת האצבעות האלה שהופנו אליי בעצם בחזרה, אמרו לי, רגע, כל כך קל לך לבוא ולמתוח ביקורת, אבל רגע, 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 איפה אני מול זה? איפה אני מול עבודת השם? זה שיש לי את הכותרת דתייה, זה נחמד וטוב ויפה. אבל האם אני באמת, עד היום, קיבלתי על עצמי את העול המתוק של התורה והמצוות במלואו? או שאני כמו בן אדם כזה שהולך בסופר של המצוות של הקדוש ברוך הוא ומחליט מה להעמיס לעגלה ומה לא. כיבוד הורים, כן, זה יפה, זה אוניברסלי, זה אומני, אני אכניס. שמירת שבת, כן, זה אחלה מוצר, זה משפחתי. לשון הרע, לא, לשון הרע, מה אני אדבר עם חברות? שמירת נגיעה, לא, מה אני אעשה עם החבר? כלומר, פתאום התחלתי להבין, ממש במהלך כיתה ט', שאני מבצעת בחירה מאוד מאוד סלקטיבית של מה אני עושה ומה אני לא עושה. ואז התחלתי ממש בעצם את המסע של ההתחזקות. אם זה מאוד מאוד רצון וניסיון גם בפועל, לא רק איזשהו רצון תיאורטי, לקבל עליי לאט לאט, בעזרת השם, בקצב שלי, אבל את כל התורה והמצוות, אם זה כיבוד הורים, ואם זה שמירת הלשון, ואם התחלתי לשמור נגיעה בכיתה ט', והחלפתי גם את המלתחה שלי, זרקתי את המכנסיים, קניתי חולצות שלוש טריבי וחצאיות ארוכות, ובכיתה י' עברתי לאולפנה. כלומר, לפני זה למדתי בתיכון כזה מעורב, שבאמת הזהות הדתית בו לא הייתה כל כך ברורה, אז בכיתה עוד עברתי לאולפנה, ושם ממש גיליתי עולם חדש כזה של שבתות אולפנה, ואווירה, ובנות שמנגנות שירי קודש על הדשא, וחברותות, ורבנים עם זקן, ממש עולם שלם שפשוט לא הכרתי אותו לפני. ועד היום זאת איזושהי בשורה שאני מנסה, כמו שאמרתי בהתחלה, לשאת אותה. איך את שומרת על הניצוץ הזה כל יום, כל רגע ורגע? כי אז את באמת מספרת תהליך של חזרה בתשובה. האורות האלה, וכאילו ישם, והתפילות, מאוד מאוד בתוך זה, אבל לשמור על זה, זה לא פשוט, במיוחד שברוך השם, את אימא לשישה בנים, ברוך השם, כן, חמצה, חמצה. חמצה. אמרה ללדת כל רגע. שוברי, בעזרת השם, פעם אנחנו אופטימיים, מקווים שיהיה קצת מגוון. אבל ברוך השם, השגרה, ברוך השם, שוחקת, העבודה, העניינים, איך שומרים על הלט הזה של עבודת השם? אז באמת, קודם כל, אחרי התיכון הלכתי למדרשה חסידית בצפת, ושם אני מרגישה שהעמקתי עוד קומה בעבודת השם, וגיליתי את תורת החסידות. תורת החסידות, הבשורה שלה, זה באמת שהקשר עם הקדוש ברוך הוא יהיה כל הזמן מתחדש ומעמיק, ומלא בתשוקה ומלא בחיים. וזה משהו שאני מאוד מאוד משתדלת לקחת אותו איתי. זה אומר שלא לתת לשגרה השוחקת להאפיר ולהעיב על עבודת השם, אלא כל הזמן לשאול את עצמי איך אני מזינה, איך אני משקה, איך אני מרעננת, איך אני מעמיקה את הקשר שלי, את הזוגיות שלי, את מערכת היחסים שלי עם הקדוש ברוך הוא. יש לך דוגמה בפועל איך את עושה את זה? בטח. כי איך את עושה ממצב של הישרדות למצב של באמת לחיות את זה ולהתענג, להתענג על הקדושה באמת, ולהתקשר לקדוש ברוך הוא, איך עושים את זה באמת? אז למשל, לפני כ3 שנים, יסדתי ביחד עם שכנה מהבניין, חברותה בשבת, כל שבת בבוקר, אנחנו נפגשות ללמוד נתיבות שלום, ללמוד חסידות על הפרשה, ולאט לאט הצטרפה עוד שכנה ועוד שכנה ועוד שכנה, היום, כיום אנחנו עומדות על קבוצה של בערך כ10 נשים, שנפגשות כל שבת בלי נדר, ולומדות חסידות על הפרשה. מה הפרשה מדברת אליי? איך אני לוקחת את זה לעבודת השם? זה מעניין, כי אני מדברת המון על עניין של התבוננות, כאילו כל רגע ורגע, ולחיות עם זה, ולהיות בזה, שזה דבר מדהים. מצד שני, אני אומרת לעצמי, וואו, את עושה כל כך הרבה דברים, את גם מחנכת, וגם מופיעה בערבי נשים, וגם המון סביב גם גידול הילדים, ברוך השם, כן ירבו. איך את, תוך כדי העשייה השוטפת, כאילו בתחום העשייה,
את מתבוננת כל הזמן. וואי, הלוואי. איך את עושה את זה? וואי, זאת שאלה נפלאה. באמת, על יעקב אבינו נאמר שהוא ראה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. וזה עיקרון שהוא מאוד מאוד יהודי ומאוד מאוד חסידי. היכולת הזאת של לשלב רוח בחומר, שהחומר יירתם לטובת הרוח. אז אני חושבת שזה באמת בדברים הקטנים. למשל, את מבשלת לשבת, אז יש הבדל בין שמיים וארץ, אם אישה מבשלת לשבת נטו ורק מתרכזת רק מתכונים ורק לטבל וכן הלאה, לבין אם היא גם על הדרך מצליחה לשמוע איזה שיעור על הפרשה, והיא מגיעה לשבת אחרת. כל אחד יש לו את הנקודות שלה, אבל למצוא מה המקום שמזין אותך ולעוף עליו. ויכול להיות שתצטרכי לשלם על זה מחיר. יכול להיות שיש תקופות שאני מופיעה כל ערב, וגם מחנכת באולפנה, וגם הילדים, גם... אז כן, הכביסה הנקייה נערמת, מחכה לכיפול, היא סולחת לי. השאלה אם אני סולחת לעצמי. אם אני מוכנה להוריד פרופיל קצת, אז האוכל שאני אכין שבוע יהיה קצת יותר פשוט. אז בסדר, אז השבוע אני לא אצליח בדיוק לראות אם הילד עשה את השיעורי בית. בסדר. אבל לתת מקום לשליחות שלנו בעולם, לתת מקום לכוחות האינסופיים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בעולם. היי, מדהים. נקודה כל כך כך חשובה ומהותית, מאוד. מאוד, זה מזכיר לי את זה שקראתי גם, שאת כתבת, שאת מופיעה, מן הסתם את חוזרת מאוחר בלילה, ברוך השם, את נושאת נשק, כן? אבל עדיין, לא מלחיץ אותך עניינים האלה של צאת למקירת ארבע, לחזור לחברון, לא מלחיץ אותך קצת הדרכים? בכל זאת. טוב, אז באמת... מעבר לזה שאני נושאת נשק עליי, שזה באמת חמוד, זה לא, בוודאי שזה לא פותר את כל הצרות של העולם, מה שנקרא, Oh my God. בוודאי שיש אירועים ביטחוניים, לצערנו, בני דודים ככה אורבים על כל צעד ושעל, יש כמה מקומות שאומרים בהם, ברוך שזה עלינו זה במקום הזה וכן הלאה. אני חושבת שזה שאני פועלת, זה לא... בניגוד לזה, זה לא למרות זה שאני מגיעה מקריית ארבע חברון, אלא זה מכוח זה שאני באה מקריית ארבע חברון. אז אני משתדלת ושואפת ומתפללת להביא איתי את האור של האבות והאימהות, וזה פשוט נותן כוח. אז נכון שיש את הדריכות, ונכון שלא עלינו יש מקרים שקורים, וחלילה כשכבר קורה משהו, אז זה כאב לב אינסופי על כל אח או אחות שנפגעים ומשלמים במחיר חייהם. נעקדים על קידוש השם, זה באמת הלב שוטט, ואנחנו מכירים המון, יש לי הרבה חברות גם שהן אימהות שקולות, אחיות שקולות וכן הלאה. מאוד מאוד כואב הלב, אבל אנחנו כאן כדי להישאר. עיר האבות והאימהות, נצח ישראל לא ישקר. אף אחד לא יזיז אותנו מפה. גאווה יהודית, באמת, אתם הגאווה היהודית שלנו. אמן, כולנו, כל אחד מהמקום שלו. רק מהמקום הזה אני כבר מעריצה. באמת, בלי ההתחלה אפילו. אני חושב לך טיפים באמת בעניין של ניהול זמן. הרי ברוך השם, את עובדת גם בבקרים, בתור מחנכת כיתה בערבים, את יוצאת להופעות. בוא נראה לי קצת עניין של ניהול זמן, וגם איפה הזוגיות נכנסת פה? וואי, זאת שאלה מצוינת. אז קודם כל, בעניין של ניהול זמן... יש לנו בחיים, בתחום של הקואוצ'ינג, של האימון, מדברים על דברים דחופים ועל דברים חשובים. הדברים הדחופים זה הדברים האלה שאת חייבת לעשות, את חייבת להתקשר למשרד התמ"ת, לקבל הנחה למעון, את חייבת לשלם קנס, את חייבת לשטוף את הכלים, כל מיני דברים כאלה שאת חייבת לעשות כמה שיותר דחוף. יש את הדברים שהם חשובים, ששם נכנס הדברים היותר ארוכי טווח, והגשמת חלומות, והמימוש העצמי. והרבה פעמים אנחנו יותר נשאבות לדברים הדחופים, דחופים, דחופים, במין מלחמת הישרדות כזאת, ואנחנו שוכחות את הדברים שהם באמת חשובים לנו, שהם חלומות שלנו, שהם לטווח הארוך. ונראה לי שאחד הדברים שמאוד מאוד עוזרים לי, זה לנהל את הזמן שלי באופן של לתת זמן, להקדיש זמן גם לדברים הדחופים, אבל לא פחות מזה, גם לדברים החשובים. וככה אפשר להצליח את הגם וגם, וזה ממש עניין של תכנון זמן. לא לתת לזמן לנהל אותי, אלא שאני אנהל את הזמן ממש ברמה של יומן. יש לי יומן, מה זה פדנטי, המון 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 משימות ודברים ווים, ואני מוחקת ואני זה ואני כותבת. וזה נראה כזה, מה זה טכנוקרטי כזה? אבל באמת זה מה שמאפשר לנשמה לעוף. כמובן שגם אני חייבת... לתת כאן שפוע ענק לבעלי, שהוא מאוד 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 תומך. בעלי הוא אח במיון שערי צדק, וזה בכלל סיפור מדהים, כי אני חושבת שזה שהוא מאוד מאוד דחף אותי להקים את העסק, ולממש את עצמי ואת השליחות שלי בעולם,
לא רק שזה לא היה על חשבונו, אלא בסופו של דבר, כשאישה היא פורחת והיא עושה את השליחות שלה, זה גם מזין את הזוגיות. זוגיות היא שואפת לאיזון. אז כשאחד עולה, מתעלה, זה גם מעלה את השני, באופן אוטומטי. בעלי היה לו עסק של מיזוג אוויר, בסביבות 9 שנים, עסק עצמאי, וזה לא באמת היה מימוש עצמי עבורו. הוא בן אדם של נתינה, קוראים לו מתן, זה באמת כל הזמן חיפשנו מה הוא יכול לעשות כדי באמת לבטא את השליחות שלו בעולם, בהקשר של נתינה. ודווקא כשאני כל כך התחלתי לפרוח עם העסק, זה עוד יותר קרה לו מבחינה פנימית, מבחינה אנרגטית. רגע, אבל איפה אני? לא ממקום של קנאה, ממקום של כמו עידוד כזה, כמו מרוץ שליחים. וממש עשינו התבוננות מאוד מאוד רצינית בנושא הזה של מה נכון לו לעשות, מה השליחות שלו בעולם. ואני לא אשכח את זה שהיה יום אחד, עמדתי במטבח, שטפתי כלים, ואני כל הזמן מריצה בראש מה הייעוד של מתן, מה השליחות שלו, מה הוא יכול לעשות. ופתאום יורדת לי כמו הערה שמימית כזאת, כזה משמיים. מתן צריך להיות אח. זאת השליחות שלו. ומיד ירדה לה אימה. כי אמרתי לעצמי, מה, את נורמלית? את עכשיו תגידי לו את זה, הוא הולך ללמוד 4 שנים, אחרי זה קורס על בסיסי, זה עוד איזה שנתיים, אחרי זה תואר שלי, עוד איזה שנתיים. והיינו כבר, הוא היה כבר בין 33-4, היינו עם 5 בנים בזמנו. וזה מטורף. אבל אז שבתי לעצמי, עדן, זה הזמן שלך להחזיר לו. וממש התשובה הייתה ברורה, ברוך השם. באתי אליו ואמרתי לו, מתן, אתה צריך להיות אח. זה פשוט ברור לי כמו נבואה. אני יודעת שנשמעת מטורפת, זה פשוט ברור לי. וברוך השם, הוא למד. מה שהחזיק אותי ב4 שנים האלה של הלימודים, זה היה שהשם נותן לי כוח להיום. אני לא חושבת עכשיו 4 שנים קדימה. 4 שנים קדימה זה להתפרק. השם נותן לי כוח ליום הזה. ביום הזה יש לי כוח. וברוך השם, הוא עובד כבר כמה שנים במיון שערי צדק, כאח נפלא. והוא פשוט עושה חיל. זה מדהים, ואני באמת באה להגיד שכשבצד אחד מממש את עצמו ופועל מתוך שליחות וחוזר הביתה מואר ומלא בכוחות, כוחות לבן זוג, כוחות לילדים, וזה יאיר על כל הבית. זה כמו אבן כזה שזרוקים למים ויוצר את אדוות סביבה. זה מסר מאוד מאוד חשוב שדיברת עליו עכשיו, מאוד. דווקא הפריחה הזאת היא... איזה מעוזרת לכל הבית לגדול ולצמוח. בעזרת השם. בעזרת השם יתברך. תראי עכשיו במשפט, מה זה אימהות בשבילך? אימהות זה מסע שכל הזמן מחזיר אותך לעצמך, במה הצריכה ויכולה ואמורה לגדול ולהתפתח כדי לתת לילדים שלך את כל מה שהם צריכים. מדהים. וברוך השם שיש לנו עוד שותף בהורות. וואי, נס, ניסה נסים. שותף פה, שותף פה. ברוך השם. עכשיו ממש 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 במשפט. זוגיות בשבילך. וואו. זוגיות. זוגיות זה נסיעת הפכים. זוגיות זה לקחת את שני האנשים הכי שונים שבעולם, והם תמיד יהיו הכי שונים, כי תמיד השונות מתבררת דווקא אחרי החתונה, וליצור מהם את האחדות הכי מופלאה שיש. לא אחידות, כל אחד הוא עדיין נשאר אינדיבידואל, שונה מאוד, עצמאי, אותנטי, נאמן לעצמו בפני עצמו, אבל מתוך האותנטיות של כל אחד מהבני זוג, של כל אחד מהם עם השונות שלו והייחודיות שלו יש מקום, נוצרת מין אחדות יפהפייה כזאת. בית, שכינה. חינוך. חינוך זה להאמין בנערה, בנער, בנערה, יותר ממה שהם מאמינים בעצמם, ולהזכיר להם ולעורר בהם עד כמה הם נשמה ייחודית, חלק אלוקה ממעל ממש, עד כמה יש להם כוחות אינסופיים ו... והשמיים הם הגבול. עדן היקרה ואהובה. מורן, וואי. תודה רבה על הזכות. איזה עונג. מדהימה, מדהימה ממש. שאת. וואו, כמה החכמתי ממך וקיבלתי. ממש ממש, תודה רבה רבה תודה רבה. אני מתחילה שזה לא רק אני, אלא כל מי שצופה בך. ברוך השם שתצליחי בכל מה שאת עושה. שנצליח לעורר בנו את הנקודה הפנימית הזאת, להתחזק ולהתעורר. ולהיות בתשוקה תמיד תמידית לקדוש ברוך הוא, באמת, כל רגע ורגע. ושזה כבר יקרין, בזוגיות, בחינוך, בכלל, בכל מה שאנחנו עושות. אמן. תודה רבה, מורן. תודה, תודה לך. תודה. ותודה רבה לכן. איזה כיף שהיינו בעוד תוכנית של המובן מאליו. בעזרת השם, נתראה בתוכנית הבאה.